איך יצירת שירים יכולה לעזור להתמודד עם אובדן ועם אבל? המוח שלנו לא יודע להתמודד עם משהו שחסר, עם אובדן. תנסו לא לחשוב על פיל ורוד. אל תחשבו על פיל ורוד. חשבתם על פיל ורוד כשאמרתי את זה, נכון? אנחנו פשוט לא מסוגלים... להתמודד עם זה שהבן אדם הזה כבר לא פה, כי הוא היה, במיוחד אם זה היה אדם משמעותי בשבילנו. אז היצירה המוזיקלית מאפשרת לנו לעשות הנצחה, ובעצם להמשיך את השיחה ואת הקיום של הבן אדם הזה בחיים שלנו, בצורה טובה, מיטיבה, עם, עם רגשות טובים, או להתמודד עם הרגשות שהיו לנו עם הבן אדם הזה, גם אם זה היה רגשות לא פשוטים. אז אנחנו מצליחים רגע לעשות את התהליך הזה של להיפרד מהבן אדם הזה, דרך היצירה, ולתת לבן אדם הזה מקום. שהוא בריא, שהוא טוב, שהוא אפילו מרים אותנו אחר כך, כי אנחנו מרגישים יותר טוב, שעשינו משהו טוב לזכרו של הבן אדם הזה. ואני יודעת את זה, כי הנצחתי את אח שלי, זכרונו לברכה, בשירים שלו שהוא כתב ואני הלחנתי, ואחר כך שירים שכתבתי על אימא שלי, זכרונו לברכה, ועל אבא שלי, זכרונו לברכה. על כולם אני כתבתי, ועם כולם אני התמודדתי את הרגשות שהיו לי מאחורי האבל. שהיה לי עליהם, והיום אני מרגישה במקום הרבה יותר טוב מבחינת היכולת שלי להתמודד עם האובדן שלהם בחיים שלי.